גיל קופאץ', גבירותיי ורבותיי, כבר ראיתם אותו בכל ורסיה אפשרית. ועכשיו אתם רואים אותו בתור הוורסיה האהובה עלינו, הסופר גיל קופאץ'. שלום, בוקר טוב לך, יקירי. בוקר טוב, מה נשמע? איזה ספר מגניב. איזה ספר מגניב כתבת, שיוצא בהוצאת ידיעות כמובן אצלנו. אז סיפור קטן על יונה ולוויתן, שמו, אני כבר היללתי וזה כבר זרם לי חבל על הזמן, והאיורים מופלאים של גל שקדי. ספר לי קצת על הספר. אז קודם כל זה ספר מבוסס על סיפור יונה, יונה והלוויתן מהתנ"ך. זה סיפור שקורא למעורבות חברתית ותיקון חברתי, מה שהיום לצערי החברה בארץ סובלת מכיתוב ושנאה, כבר לא חינם, שנאה שעולה לנו ביוקר. ויונה, כמו בתנ"ך, הוא נקרא למשימה לשנות את המצב, והוא מתעלם מזה, הוא מנסה לברוח מהבשורה, מה שנקרא, והוא עולה על ספינה ומפיל את עצמו לים, ובא לוויתן ובולע אותו. ופה אני אעצור, כי פה מתחיל המתח. אני לא רוצה להרוס לכם את הסיפור, אבל הסיפור עצמו, כמו שאמרת, נכתב בכישרון רב. בכישרון מדהים. אני מת לדעת אם הסופר יודע... אני גם רוצה לשמוע אם הסופר יודע ככה להקריא לנו איזה קטע. מה דעתו של הסופר? כבוד הסופר? כבוד הסופר. אהבתי. בבקשה. איזה משקפיים יש לי של סופר. בבקשה. אז בעיר נינווה, בשכונה משונה, חי לו איש שקראו לו יונה. כשאמר לשכנים בוקר טוב, אמרו לו, תסתום. כשביקש עזרה, בעטו בו במקום. וכשעמד בתור לגלידה, ילדה אחת דחפה אותו הצידה. כך זה היה שם בעיר נינווה. הצעירים קיללו את הזקנים, הגדולים הרביצו לקטנים, אף אחד לא עזר לעניים, וכולם דיברו דברים רעים על חברים. זה עשה ליונה ממש לא טוב כל בוקר לצאת לרחוב. אז הוא חשב וחשב ומצא פתרון. הוא החליט פשוט ללכת לישון. ובדיוק ברגע שנסגר לו האף-אף על האישון, איזה שכן מעצבן צרח במגפון. די, נמאס! יונה קפץ מהמזרון, ואז צץ לו רעיון לקום ולברוח אל הים התיכון. עדיף לי לחיות לבד בשקט על אי בודד. עם אנשים כאלה אני לא יכול להתמודד. עצור, אמרנו לא להרוס את הסיפור. אני רוצה שאנשים יקנו את הספר. אוקיי. עוד מעט, בסוף אני אתן לו עוד קצת. אני רוצה לשאול אותך משהו. תשמע, התקראת פה דברים, קודם כל אתה כותב מופלא. תודה. אני עוד לא התרגלתי אליך בפורמט הזה של author, כן? של כותב, של סופר. אבל נתרגל מהר כי הסיפור יפה. הוא קשה קצת. לאיזה גילאים אתה מכוון? הגילאים של הסיפור הם מגיל 3 עד 103. אוקיי. זה לא קצת קשה? זאת אומרת, אני יודע שילדים יותר מפותחים וחכמים ומבינים והכל, אבל אתה מכניס אותם פה לתוך מציאות חברתית קשה של מכות ואלימות וחוסר סובלנות. זה עיקר העבודה בלכתוב לילדים, לזקק את הסיפור, אני לא רוצה להגיד לצנזר אותו, אבל לזקק, למצוא את המהות של המהות שלו. זה גם מה שעשיתי בספרי הקודם, למה לנוח אין מנוח. שהוא דן בסיפור של תיבת נוח, יש לי פטיש לתנך, כמו שאתה. אני חושב שכולנו זוכרים את זה. אז תיבת נוח שלי, למה לנוח אין מנוח, זה דן בסיפור המבול מזווית אקולוגית. האדם מתנהג לא יפה לבעלי חיים ולטבע, והטבע מחזיר לו בומרנג. ופה, בסיפור הזה, התמצית, הזיקוק של הסיפור הזה, זה שאי אפשר לברוח מהתיקון החברתי. הבן אדם חייב לקחת אחריות. לא כמו יונה שבורח לים ועולה על ספינה ורוצה לברוח, אתה לא יכול. אתה צריך לקום, להתעורר על החיים שלך, להתאפס ולפעול לתקן לתיקון חברתי. עכשיו, עכשיו. לא מחר ולא מחרתיים. איך זה קשור לקורונה? איך זה קשור לקורונה? אתה רואה את כל התחלואים שלנו, גם בפוליטיקה, גם בכל המערכות. כל המערכות שלנו מושחתות ורקובות. ואנשים כבר לא הגיע עד פה, הגיע כבר עד פה. זה נכון. ואנחנו זקוקים למישהו כמו יונה, או כמו ילדים קטנים שעוד לא התקלקלו. בגלל זה אני כותב לילדים אגב. כי המבוגרים כבר מחולקים, או
בצד השחור או בצד הלבן, או כאילו, עלינו אתה לצרנו. איזו ישראל אתה חי, גיל קופצ'י. עלינו אתה לצרנו, אנשים מחלקים את עצמם, לא שחורים ולבנים, או ימין ושמאל, מחלקים את עצמם ומקובעים. חבל לראות את העולם בשני צבעים. העולם צבעוני. כן. תהיו מגוונים, העולם מורכב, חבל לחיות בשחור לבן. הגלים התגברו והסירה התטלטלה, אז יונה במקום לחגור חגורת הצלה, הוא התגלגל והתכווץ בבעלה. ואז הוא חשב וחשב ומצא פתרון, הוא החליט פשוט ללכת לישון. אתה מבין, אטילה? המדינה כמרקחה והוא הולך לישון. השערה גברה והרוח שרקה. יונה, יונה, ים סוער, יונה, יונה, עדיף שתתעורר. אך יונה סתם את האוזניים ועצם חזק את העיניים. ולפתע בא גל גדול ואחריו עוד שניים, ויונה מצא עצמו נזרק למים. גיל קופץ' הסופר, גבירותיי ורבותיי. כן, כן. סיפור קטן על יונה ולוויתן. תודה רבה, גיל.